יבוא. שלום. מה קרה אליפז? כל אפור, כואב לי כל הגור, הבריכה מסריחה, והאח בוגר הזה הוא כזה כבד עליי, אני לא יכול יותר. שוב פעם פגש השינשינית מסמר? אני שונא אותה! אני עובדת במסך? אני לא עובדת במסך. עליתי מוקדם היום. שוב ניסה לקרוץ. נפלתי לשנת. קמתי מהשנת. אני גרועה. אני חמה. חם לי. חם לי. חם פה! מזל שיש לי חדר. מזל שצריך להריץ מישהו אחד. זה חדר זוגי. יש לי שירותים. יש לי מקלחת. אין לי טוב. שירי! מקסימום נתקלח ביחד. יש לי מטבח בחדר. אין לי קירה. לא נורא. מקסימום נלך לחדר. שיט, יש פה דלת. מה היא עושה פה? ניכנס מהצד השני. אני אעשה קניות בסמרקולית. אין לי תקציב. סוזי קוראת לי לפריקה. פאק, איזה קור. יש פריקה. ויש לי דבר בחדר. כל הקיבוץ הרחבה אחת גדולה. אני די-ג'יי. הוא די-ג'יי. נפסקה המסיבה. שוב התלוננו. אני המסיבה. אין פה וי-פיי. אני מתחברת לעצמי. עוד שנת. חברים הכי טובים שלי זה הסטירה.